אנחנו נמצאים בליל פורים. כידוע לכולם שפורים רב בו הנסתר על הגלוי. לא רק מה שהגמרא אומרת מסכת חולין, אסתר מן התורה מניין, שנאמר ואנוכי אסתר אסתיר פניי, כל המושג של פורים הוא יש לנו מעט מאוד ידע במה שנעשה בפורים. בגלל שפורים רב בו הנסתר על הגלוי, ויות ורב בו הנסתר על הגלוי, אז לכן גם מעטים מגלים לנו מה נעשה ביום הזה. כמובן שהגמרא במסכת מגילה בדף י' עמוד ב', י' עמוד א', מביאה רשימה של רבותינו, שכשהיו לומדים את מסכת מגילה, היו פותחים בפסוקים. כל אחד לקח פסוק מהתורה, מהנביאים, מהכתובים, ועליו הלביש את מגילת אסתר. אחד מרבותינו, רב מתנה, אומרים חז"ל, הוא פתח את הדרשה שלו על מגילה בפסוק, כי מי גוי גדול אשר לא אלוקים קרובים אליו כהשם אלוקינו בכל קורנו אליו. זה הפסוק שאיתו הוא פתח את הדרשה שלו, ומה שהוא רוצה לומר בפסוק הזה, שכל הנושא של פורים, זאת הידיעה הזאת. כמי גוי גדול אשר לא אלוקים קרובים אליו, כהשם אלוקינו בכל קוראינו אליו. לומר לנו שגם דבר שנגזר, גם דבר שנחתם בטבעת המלך, וכולנו יודעים שטבעת, דבר שנחתם בטבעת המלך, אין להשיב, כך קראנו היום בערב. ברגע שזה נחתם, קשה מאוד להחזיר אותו, אבל כבר שאל משה רבינו את אליהו הנביא שילך לבדוק, אני יודע שזה נחתם גזרה להשמיד, להרוג ולאבד את עם ישראל, אבל בבקשה תבדוק אם הוא נחתם בטיט או נחתם בדם. כי אם הוא נחתם בדם, אין מה לעשות. אם הוא נחתם בטיט, עוד אפשר לשנות. איך תשנה אותו? על זה צריכים כוח של תפילה. כי מי גוי גדול אשר לא אלוקים קרובים אליו כהשם אלוקינו בכל קוראינו אליו. ולכן גם הרמב״ם, כשהרמב״ם מדבר על המצווה של פורים, אומר הרמב״ם שכל היסוד של פורים זה להודיע שכל קובעך לא יבושו ולא יקלמו לנצח כל החוסים בך. זה העבודה של פורים, להודיע שכל מי שמקווה לקדוש ברוך הוא, להודיע שכל קובעך לא יבושו ולא יקלמו לנצח כל החוסים בך. כמובן צריך לדעת מה זה העניין של כל החוסים בך, מה זה העניין של לא יבושו, מה זה שייך לבושה כל העניין הזה, דברים נפלאים שיש בדברי רבותינו, אבל זה לא הנושא שלנו היום, אני רק פתחתי ברעיון הזה בסייעתא דשמיא. ידועים דברי הגאון מווילנה, שיום הפורים הוא השלמה ליום הכיפורים. הארי הקדוש לקח את זה עוד יותר, ואומר שיום הפורים הוא הראש, יום הכיפורים הוא כמו פורים. זאת אומרת, הפוך ממה שאנחנו חושבים, שיש לנו יום כיפור, יום אחד בשנה, פורים הוא כמו יום הכיפורים, או מעלתו שווה, או השלמה, כמו שאומר הגאון מווילנה. הרי הקדוש הלך הרבה יותר, לומר לך שיום הפורים הוא הראש, הוא ההתחלה, ויום הכיפורים הוא כפורים, הוא כמו פורים. אלה הדברים שכתובים בדברי הארי הקדוש. קודם כל בוא נלמד את דברי הגאון מווילנה. אומר הגאון מווילנה, הגמרא מביאה שכמה מרבותינו היו מתענים כל השנה כולה. לא היו אוכלים כל השנה כולה. אומרת הגמרא, אני מדבר על כל השנה כולה, גם כולל שבתות וכולל חגים. אומרת הגמרא, הם היו עושים קידוש בערב שבת, אוכלים בסעודת ערב שבת, ובשבת היו צמים. היו יוצאים בקידוש, מי שהיה מוציא אותם בקידוש, אבל מעבר לזה הם היו צמים. אומרת הגמרא, חוץ משלושה ימים בשנה. שלושה ימים בשנה שהם מחלו ביום. מתי זה היה? אומרת הגמרא, שבועות. אומרת הגמרא, דקולו אלמא מודו דבאינא נמי לכם. אומרת הגמרא, אמנם יש כאלה שאומרים שאתה רוצה ללמוד, אתה יכול ללמוד כל היום, אתה רוצה לצום, אתה יכול לצום כל היום. אומרת הגמרא, אבל בחג השבועות, כולה אלמא מודו, כולה מודים, דבאינא נמי לכם. חייבים גם לעסוק משהו לצורכי הגוף. חג השבועות, אומר שם רש"י, כדי להראות כמה אתה שמח בקבלת התורה. כי מתי אתה צם בקבלת התורה, אז היה נראה כאילו אתה לא נהנה מזה, כאילו לא טוב לך עם קבלת התורה. אבל אם אתה אוכל,
בעזרת השם ביום חג השבועות ואוכל דברים טובים, בעיקר כולנו יודעים כמה מאכלי גבינה אנחנו נוהגים לאכול בחג השבועות, וזה אתה מוכיח. אמנם כתוב, אחד הרמזים שכתוב לגבי חג השבועות, כתוב הר גבנונים. אז יש כאלה שלקחו את זה כדי לעשות הרים של גבינה, זכר להר גבנונים הזה. אבל לא, לא צריך לאכול, בדקתי, זה לא חייבים לאכול הרים של גבינה. צריך לאכול קצת גבינה, אבל כדי להראות שאתה שמח בקבלת התורה, אז בשביל זה משתמשים בזה, לכן חייבים לאכול, כדי להראות כמה אתה שמח בקבלת התורה. זה חלק אחד שמופיע. יום נוסף שהם היו אוכלים זה ערב יום הכיפורים. מה לידי יום עדי כיפורים? יום, ערב יום הכיפורים. מה זה קשור לעניין? אומר הגאון מווילנה, כל הימים שבהם הם היו אוכלים, שזה חג השבועות, ערב יום הכיפורים ויום הפורים, הכל קשור לקבלת התורה. הכל חבילה אחת של קבלת התורה. למה הכל חבילה אחת של קבלת התורה? בגלל סיבה אחת. יש לך חג השבועות, קבלת התורה, יום הכיפורים, כידוע לכולם, זה קבלת לוחות שניות, וקיבלנו לוחות שניות, כמו שמופיע בגמרא, במסכת תענית, לא היו ימים טובים לעם ישראל כ-15 באב או כיום הכיפורים. שואלת הגמרא, בשלמה יום הכיפורים, יום קבלת לוחות, יום מחילת עוונות. שואלת הגמרא, ט"ו באב, מה קרה בט"ו באב? אז הגמרא מביאה רשימה שורים ש... קלו מתי מדבר מלמות, הותרו שבטים לבוא זה בזה. הגמרא מביאה רשימה של דברים שבגלל זה ט"ו באב נחשב כיום מיוחד. בכל אופן, על יום הכיפורים הגמרא לא הייתה שאלה. בשלמה יום הכיפורים, אתה גמרא זה מובן טוב מאוד, יום הכיפורים זה מה? זה יום של קבלת לוחות, זה יום של מחילת עוונות, זה יום קבלת לוחות. ביום הכיפורים, יום קבלת לוחות, אנחנו לא אוכלים. איך יכול להיות? כי הקדוש ברוך הוא אמר, והניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש בערב. עוד לפני שיום הכיפורים היה יום הכיפורים. הרי מי שמכיר את מה שכותבים חז"ל במדרש ילקוט שמעוני בפרשת פנחס, על פי הביאור של אדוננו החידה רבי דוד אזולאי, ביקש הקדוש ברוך הוא ליתן בכל חודש וחודש מחדשי הקיץ מועד. הקדוש ברוך הוא רצה שבכל חודש בקיץ יהיה חג. בניסן פסח, באייר פסח שני, בסיוון שבועות, בתמוז יום הזיכרון, באב יום הכיפורים, באלול סוכות בתשרי שמיני עצרת. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם ותכנן את בריאת העולם, הוא רצה שכל שבעת ימי הקיץ, כל שבעת חודשי הקיץ, יהיה לנו חגים. אז בניסן פסח ידוע, באייר פסח שני גם ידוע, בסיוון קבלת התורה גם, תמוז יום הזיכרון, 17 בתמוז היה אמור להיות יום הזיכרון. יום הזיכרון זה לא ראש השנה, אנחנו היום אומרים מקדש ישראל ויום הזיכרון, אבל יום הזיכרון בראשית כתוב במפרשים, כך מביא גם החידה, שזה היה אמור להיות יום של קבלת הלוחות. היינו אמורים לקבל לוחות ב-17 בתמוז. ויות והיינו אמורים לקבל, כמו שאמר אהרון, חג להשם מחר, תמתילו למחר, מחר 17 בתמוז יהיה חג. איזה חג היה אמור להיות? היינו חוגגים את קבלת הלוחות. ולמה זה נקרא עד שם יום הזיכרון? לא רק בגלל שזה יום הזיכרון שהקדוש ברוך הוא דן אותנו וכולנו נזכרים לפניו, אלא ידוע שהלוחות, אילו הלוחות האלה היו נשארים בידיים שלנו, אומרת הגמרא, לא היה שכחה. כל מי שהיה לומד את התורה היה זוכר, כך אומרים חז"ל. ברגע שנשתברו הלוחות, אין יותר, נפלה עלינו שכחה, אף אחד לא זוכר את התורה. וחוזרים ולומדים וחוזרים ולומדים, כך אומרים חז"ל. יוצא שהלוחות הראשונות, אילו היו נותרים בידינו הלוחות האלה, היינו זוכרים למה? כל מה שהיינו לומדים היינו זוכרים. אז היום הזה שקבלת הלוחות, אומר החידה, היה אמור להיות יום טוב. איזה יום טוב? שקבלת הלוחות, קבלת הלוחות הראשונות. זה היה היום שבו היינו חוגגים את קבלת הלוחות. יום תשעה באב היה אמור להיות יום הכיפורים. איזה יום הכיפורים? אומרים המפרשים, כיוון שהיום הזה היה עם ישראל זוכה להיכנס לארץ ישראל. מתי חזרו המרגלים? אומרים חז"ל, המרגלים חזרו בערב תשעה באב, אז הם חזרו. חזרו בערב תשעה באב והוציאו דיבה על ארץ ישראל, באותו יום עם ישראל בכה, והבכו העם בלילה ההוא, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בכייה לדורות. במקור, היה היום הזה היה אמור להיות יום השמחה על כניסת עם ישראל לארץ ישראל, והיום הזה היה הופך להיות ליום הכיפורים, זה המקור. אם אתם רוצים ראייה לדבר הזה, אני אביא לכם ראייה נפלאה מספר שנקרא בשם זאב יתרף. הספר זאב יתרף, כתב אותו הרב זאב הוברמן, זכר צדיק לברכה, היה ענק הענקים, חי בארצות הברית, נפטר לפני כמה שנים, הוא בא לקבורה כאן בארץ, היה גר בלייקווד בארצות הברית,
ושם הוא כותב בספר שלו, זאב יטרף, רעיון מאוד מאוד יפה. מה הוא כותב שם? הוא אומר הספר זאב יטרף, הוא אומר, אני לא מבין. כולנו יודעים שבתענית 17 בתמוז אין לנו עינויים, רק איסור אכילה ושתייה. ביום 10 בטבת גם אין לנו, רק איסור אכילה ושתייה. בצום גדליה גם כן רק איסור אכילה ושתייה. תענית אסתר אני בכלל לא מדבר. תענית אסתר בכלל מקדימים את התענית, ולא, אפילו לא מאחרים אותה, אלא מגדירים, כי זה לא שייך למערכת התעניות על חורבן בית המקדש. על חורבן בית המקדש יש לנו 4 תעניות. מה התעניות שיש לנו? יש לנו 17 בתמוז, 9 באב, צום גדליה ו10 בטבת. אלה 4 התעניות שיש לנו, מה שנקרא בלשון הנביא, צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי, שיהפכו לששון ולשמחה ולמועדים טובים. זה מה שאומר הנביא, מה שיהיה לעתיד לבוא. אומר הספר זאב יטרף, אילו שואלים אותנו איזה תענית יותר חשובה, 9 באב או 10 בטבת, היינו מבטח 9 באב. 9 באב זה 25 שעות, וגם איסור אכילה, וגם שתייה, וגם רחיצה, וגם נעילת הסנדל, וגם תשמיש המיטה, זה הרבה יותר חמור. 10 בטבת זה צום קצר מאוד, מתחיל ב-5 בבוקר, נגמר 5 אחרי צהריים. זה צום שנעשה בחורף, 10 בטבת, בחוץ גשום, בדרך כלל קריר, אתה בכלל לא מרגיש את הצום, אתה שם שם 12 שעות, אדם נורמטיבי שעובד בעבודה קונבנציונלית, לא אוכל כל 3 שעות, אני יודע, יש בהסתדרות אולי אוכלים כל 3 שעות, פה אדם שיש לו עבודה, מגיע לעבודה מ-5 בבוקר עד 5 בערב, והוא לא אוכל, באופן נורמלי, אדם שנמצא בעבודה שלו ועובד עמל כפיים, יוצא בבוקר לעבודה, אוכל משהו, הוא חוזר הביתה ב-5, אוכל משהו, אולי שותה כוס מים באמצע, באופן עקרוני, נו, אז מה זה 10 בטבת? לכאורה, 10 בטבת הוא הצום הקל ביותר שישנו, לכאורה. אומר הספר זאב יטרף, תראה זה פלא, מבחינת חכמים, הצום החמור ביותר הוא 10 בטבת. למה? כי 10 בטבת לא ניתן לדייד אותו, אי אפשר להזיז אותו. ביום שהוכן מתענים בו, השנה היה 10 בטבת ביום שישי, יתענו ביום שישי. שיטת רבי דוד אבו דרהם, שאם התענית הזאת חלה בשבת, מתענים בה בשבת. כך אומר רבי דוד אבו דרהם, היום זה לא חל בשבת לפי החשבון, אבל זה חל ביום שישי, נכנסים לשבת מעונים, נכנסים לשבת בתענית, זה מה שיש לנו, קוראים ויחל, ביום שישי קוראים ויחל, לפני שבת, חמים לבית הכנסת, 4 אחרי צהריים, קוראים ויחל, כניסת שבת, אירוע, יום שישי, תענית, לא פשוט. לכאורה אומר למה, כי התענית הזאת לא ניצאת את הזזה, כי כתוב בעצם בעשירי לחודש העשירי, בעצם היום הזה שמח מלך בבל על ירושלים. איפה שכתוב בעצם היום הזה, לא ניתן להעברה. כמו מה? בעצם היום הזה תענו את נפשותיכם ב9 לחודש בערב. מתי זה? יום הכיפורים. בעצם היום הזה, אומרת הגמרא, נימולו אברהם. ברית מילה גם כן ביום השמיני, בעצם היום הזה. גם שם יש לך בעצם. כל דבר שהוא בעצם היום הזה, לא ניתן להעברה, אי אפשר להעביר אותו. ולכן מה? צום 10 בטבת לא ניתן להעברה. שואלים ככה, הספר זאב יטרף, שאלה נפלאה. 9 באב, אם חל בשבת, עובר לראשון. 10 בטבת, סליחה, 17 בתמוז חל בשבת, עובר לראשון. 9 וצום גדליה, חל בשבת, ודאי עובר לראשון. צום תענית אסתר, הוא לא שייך למערכת הסומות על חורבן הבית. הוא היחידי שמקדימים אותו, כי הוא רק להראות את הכוח של התפילה, כמו שאומר המשנה ברורה. אז זה אפשר להקדים, מה זה משנה, בן כה התענית לא הייתה בתאריך של ג' בחודש אדר. התענית הזאת הייתה בפסח. אז מה זה, מה אתה יש לזכר לתענית של אסתר? תענית של אסתר, רק הגזרה נפלה ביום י' ג' לחודש ה-12, אז הגזרה שהמן נפלה, הפור נפל על החודש הזה, לכן נקבע שהתענית תהיה בערב פורים, כי אז נפל הפור י' ג' בחודש אדר. אבל אין זה קשר לתענית אסתר, אסתר צמה, השאלה באיזה ימים היא צמה. יש מחלוקת אם זה היה י' ג' י' ד' ת' ו' או זה היה י' ד' ת' ו' ת' ז', כל מיני דעות, ימינה, שמאלה. השאלה זה תלוי. מי אמר למרדכי את הגזרה? האם מה שנקרא הוא עלה ברוח הקודש או אליהו הנביא אמר לו? השאלה אם זה אליהו הנביא, אז רק אחרי שזה נפל, זה עוד בחז"ל כשאלה מה היה שם. אבל באופן עקרוני, זה הדיון שמתנהל כאן. אומר הספר זאב יטרף, 10 בטבת לא ניתן להזזה, סימן שהוא יותר חמור. אם 10 בטבת הוא תענית יותר חמורה, אז למה אין את כל חומרי 9 באב ו10 בטבת? אם אתה אומר שהצום הזה לא ניתן בהזזה, אז מה צריך להיות? שיש שם איסור אכילה ושתייה וסיכה ונעילת הסנדל ותשמיש המיטה. ומה אתה רואה? שלא ככה. 10 בטבת מתחיל ב-5 בבוקר עד 5 בערב, 12 שעות, זה כל הצום. 9 באב יש לך מה?
יש לך 25 שעות של צום עם חמישה עינויים. אומר, מה זה? אומר הספר זאב יטרף רעיון מדהים, רעיון מדהים. אומר, דע לך שבאמת מדרבונון לא היה אמור להיות שיהיה לנו יותר מאיסור אכילה ושתייה. זה צריך להיות תענית. כל מה שאתה מדבר איתי על איסור של נעילת הסנדל ותשמיש המיטה וסיכה, זה רק מה שנלמד ביום כיפור. ביום כיפור יש את זה, כי נאמר, תענו את נפשותיכם בתשעה לחודש בערב, אז חז"ל אמרו שעינוי כולל גם סיכה וגם נעילת הסנדל וגם תשמיש המיטה. זה רק בצום מדאורייתא, זה רק ביום כיפור. אז מה זה שייך לדרבונון? מה זה שייך לתענית על חורבן בית המקדש שיש שם את חמשת העינויים? אומר הספר זאב יטרף, אתה יודע למה? מסיבה פשוטה מאוד. היות ובמקור היה אמור להיות תשעה באב יום הכיפורים, שהקדוש ברוך הוא קבע את בריאת העולם, הוא קבע שיום תשעה באב יהיה יום הכיפורים, השאירו ביום הזה את כל חומרי יום הכיפורים. אז חז"ל, כשהם תקנו את התענית בתשעה באב, בגלל שעם ישראל בכה בלילה הזו, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בחייה של חינם, אני אקבע לכם בחייה לדורות, השאיר הקדוש ברוך הוא את התענית הזאת, השאירו חכמים את התענית הזאת עם כל חומרי יום הכיפורים. הראיה, מי אמר לך שזה ככה? אומר הזאב יטרף, בוא אני אביא לך פסוק. כתוב בחז"ל, במדרש פתיחת איכה, אילו זכינו, היינו קוראים ביום הזה תשעה באב, כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם תתארו. עכשיו שלא זכינו, נקרא בתורה, כי תוליד בנים ובני בנים ונושנתם בארץ. אז ממה אנחנו קוראים? אילו זכינו, היינו קוראים בתורה מה? היינו קוראים, כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם. אז אנחנו קוראים כי ביום הזה יכפר עליכם? ביום כיפור. אז יוצא שיום כיפור המקורי היה אמור להיות בתשעה באב. חג הסוכות היה מקורי, היה אמור להיות בחודש אלול. ובחודש תשרי היה לנו רק שמיני עצרת. כיוון שחטאו ישראל בעגל, אומר המדרש בפרשת פנחס, נדחו כל המועדים לתשרי, נדחו כל המועדים לתשרי, אז יום הזיכרון התחבר עם ראש השנה, ונהיה יום הזיכרון, ויום הכיפורים עבר ליוד בתשרי, ויום חג הסוכות עבר לתתוו. היחידי שנשאר במקומו זה שמיני עצרת, זה לפי התוכנית, ככה זה נשאר. רבותיי, יוצא שמה? יוצא שבמקור, יום הכיפורים שאנחנו חוגגים אותו היום בחודש תשרי, על מתי הוא קיבלנו אותו במתנה? אתם יודעים מתי קיבלנו אותו במתנה? ביום שעם ישראל קיבל את הלוחות השניות, אז קיבלנו מתנת יום הכיפורים, כך אומר תנת ואליהו. איפה זה נמצא? אומר תנת ואליהו, עם ישראל התענה, לחכות למשה רבינו, חיכה למשה רבינו, התענו יום קודם, לפני שמשה רבינו ירד. היות וידעו שכבר פעם אחת טעו בזמן ירידתו של משה רבינו, ולא רצו לטעות פעם נוספת, אז מה עשו? קבעו יום של תענית, ועם ישראל התענה, והתענה יום קודם, ועמדו כל יום למרגלות הר סיני, ובכו כל הזמן, ובכו והתפללו לקדוש ברוך הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם לפניי לקבל לתוכות השניות, חייכם שאני נותן לכם יום זה למחילה וסליחה ולכפרה עולמית, וזהו יום הכיפורים. בתאריך הזה, שיום שקיבלנו בו לוחות שניות, נקבע לדורות יום של קבלת הלוחות, ויום של מחילת עוונות לעם ישראל. יוצא רבותיי, מה שהגאון מווילנה אומר לנו, יש לנו שלושה תאריכים שקשורים לקבלת התורה. אחד, חג השבועות. שני, יש לנו יום הכיפורים, קיבלנו לוחות שניות, והשלישי מה? פורים. קימו וקיבלו היהודים עליהם ועזרם, קבלת התורה מאהבה הייתה ביום הפורים. כמו שנאמר בגמרא במסכת שבת, שמעמד הר סיני, עם ישראל כפו עליהם את ההר, כפו עליהם הר כגיגית, אמרו, מקבלים את התורה טוב, אם לא, אני מחזיר את העולם לתוהו ובוהו. אבל ברגע שעם ישראל הגיע פורים, והיה להם את הנס הגדול שזכו ברוך השם, לנס הגדול הזה של פורים, ברוך השם, עם ישראל כל כך הרצה להודות הקדוש ברוך הוא, שבא מרדכי ותיקן ארבע תקנות חדשות, תיקן לנו. מה עם ארבע תקנות החדשות שהוא תיקן לנו? תיקן לנו מקרא מגילה, זה כבר קראנו היום פעם אחת, ומחר יש לנו עוד פעם מקרא מגילה, צריך לקרוא אותה בלילה ולשנותה ביום, וחוץ מזה, גם יש לנו מחר עוד שלוש מצוות בעזרת השם. יש לנו גם את הנושא של משלוח מנות, גם מתנות לאביונים וגם סעודת פורים. שלוש מצוות שיש לנו. אומר הסבא מקלם, מאיפה אתה יודע שקיבלו את התורה מאהבה? מי אמר לך שקיבלו אותו מאהבה? אומר הסבא מקלם, מזה שאתה רואה שקיבלו עוד ארבע מצוות, אתה רואה שקיבלו תורה באהבה. בדרך כלל, אחד שלא רוצה לקבל מצוות, אומר, לא רוצה, איך כתוב בתורה? ויסעו מהר השם, מה כותב שם רשי? נסעו כתינוק הבורח מבית הספר. לא רצו, אומר, מה, מי יודע, נשאר פה עוד יום. מי יודע מה יטיל עלינו.
כאן בא מרדכי ותיקן ארבע תקנות נוספות, ועם ישראל קיבל את זה בססון וברצון. היות ועם ישראל קיבל את זה בססון וברצון, לכן באו ואמר, אתה רואה שקיבלו את התורה באהבה, קימו וקיבלו היהודים עליהם מהזרה, אתה רואה שקבלת התורה הייתה באהבה. אומר הגאון מווילנה, לכן יום הכיפורים אנחנו לא אוכלים, אבל זה יום טוב של קבלת הלוחות. מתי אתה חוגג את קבלת הלוחות? אומר הגאון מווילנה, יום הפורים הוא השלמה לכיפורים. ולכן זה החיבור שיש בין פורים לכיפורים, זה החיבור שיש לנו בין שני הדברים האלה, כי זה מחבר את זה אל הדברים שאומר הגאון מווילנה לבאר את העניין. אני רוצה ללכת את דברי הארי הקדוש. בא הארי הקדוש, זכותו תגן עלינו, ואומר דבר נפלא, אומר הארי, דע לך, שכל המהות של יום הכיפורים יונק מפורים. מפורים, זה הכוח שיש לנו, והשאלה מה החיבור שיש ביניהם, אני רוצה לעמוד, כמו שאמרנו, רב מתנה פתח ואמר, כי מי גוי גדול אשר לא אלוקים קרובים אליו כהשם אלוקינו בכל קורנו אליו, בוא נלמד את הדבר הזה בסייעת הדשמיה, ויש לנו כאן מתנה נפלאה לקראת עוד כמה שעות שניגש לתפילת שחרית, ויש לנו כאן מתנה נפלאה ביותר. אבותיי, אני רוצה לומר דבר שלא כולם נוהגים, בני עדות ספרד לא כולם נוהגים את זה, אז לכן מה שלא נוהגים תדעו שהאשכנזים נוהגים, ותדעו רק שיהיה לכם מוצק כזה. ניקח דוגמה אחת. בתפילת כל נדרי, אצל בני עדות המזרח, מוציאים את כל הספרים להיכל, שמים אותו על הבמה, נכון או לא? כן או לא שאני טועה? כן, שמים את כל הספרים על הטבע, נכון? ניגש החזן ושני סומכים משני הצדדים, נכון? תסביר עוד, אתם ישנים או אני ער? ערים פה? כן, ככה עושים, נכון? ניגש חזן ושני סומכים משני הצדדים, למה? למה החזן לא יודע לעשות לבד? למה צריכים שני סומכים? אז אני אומר, זה גם יש את בני עדות אשכנז. זה מופיע בחז"ל הקדושים, בשעה שהיה מלחמת עמלק, פרשת בשלח, נכון? מה כתוב? משה רבינו תמכו בידיו, מזה אחד ומזה אחד. מי? היה שם החור? זה אהרון הכהן. תמכו משני ידיו. זאת תפילה בשעת סכנה. שנמצאים בשעת מלחמה, בשעת סכנה, אז החז"ל ניגש ושניים משני צדדים. עושים את זה בגמרא, זה מופיע בעוד מקום, גמרא במסכת... במסכת בבא מציע, מספרת הגמרא שרבי אליהו הנביא היה מגיע לשיעור של רבנו הקדוש, המגיע הקבוע לשיעור של רבנו הקדוש, אומרת הגמרא, יום אחד, ריש ירחה והיה תחילת, היה ראש חודש, ואליהו הנביא לא בא. למחרת הגיע אליהו הנביא, ושאל אותו רבנו הקדוש, איפה היית אתמול? איפה היית? אני זוכר שהייתי בחור בישיבה קטנה, אז למדנו אגדתא, למדנו בבקיאות, בבגיאות למדנו את הגמרא, ובהתחלה למדנו במציא בעיון, ואחרי צהריים למדנו בבקיאות, למדנו דפים. אז היה מגיד שיעור לימד בקיאות, ולמדו במהירות. אני זוכר שלמדנו את הגמרא הזאת, שאלתי אותו שאלה, שאלה של ילד, שאלתי אותו, לא הבנתי, אליהו הנביא לא היה אתמול, הוא מגיע למחרת, שואל אותו רבנו הקדוש, איפה היית אתמול? מי יותר גדול, אליהו הנביא או רבנו הקדוש? מה זאת אומרת, איפה היית אתמול? מה, אני אצטט לך דיווח? מה, זה משרד החינוך? ממלאים פה קצבה מביטוח לאומי? מה, לא הבנתי, מה, יש יומן? מי היה, מי לא היה? מה אתה שואל איפה היית אתמול? הוא יצא לסידורים, מה, לא, מה, איזה מין שאלה זאת, איפה היית אתמול? כך שאלתי את הרב שלי. והרב ענה תשובה, אני אומר לכם, בהברקה, בהברקה של רגע, פשוט גאונות. אמר דבר ראשון, תשמע, יש כאן לימוד עצום, כך הוא אמר לי, יש כאן לימוד עצום. רב עם תלמידים, צריך לדעת שאם הרב רואה שתלמיד לא בא, תשאל אותו איפה היית אתמול. לא בגלל שזה מעניין אותך באמת איפה היה אתמול. אלא מה? שהתלמיד ידע שהרב סופר אותך. יש כזה מושג, סופר אותך, לא סופר אותך. אומר, תשאל, תגיד, יעקב, אתמול לא ראיתי אותך, הכל בסדר? הוא אומר, כן, היה לי חתונה של אחותי. מזל טוב, רק רציתי לדעת שהכל בסדר. שאין לך שפעת הרופות או משהו, בקיצור, זה הכל, לא יותר מזה. אז ברגע שאתה אומר לו את זה, זה נותן לו טעם לבוא לשיעור, איך אומרים, הוא סופר אותי, יש כזה מוצג סופר אותי, אז אומר, הוא סופר אותי ברוך השם, אז זהו. אז אומר, לא שאליהו נביא צריך, אבל רבינו אומר, שמע, לא היית אתמול, איפה, הכל בסדר? הוא אומר, כן, הכל בסדר, איפה היית אתמול? הוא אומר, אתמול היה ראש חודש, הוא אומר, לא, אז מה אם היה ראש חודש? בראש חודש אני לא יכול לבוא, הוא אומר, לא, למה לא? הוא אומר, כיוון שאני צריך ללכת למערת המכפלה, להעיר את אברהם אבינו, אברהם נוטל ידיים ומתפלל, לוקח לו שלוש שעות, אחרי זה אני משכיב אותו חזרה במיטה. מאיר את יצחק אבינו, מתפלל תפילה, שלוש שעות, אחרי זה אני משכיב אותו במיטה. מאיר את יעקב אבינו, שלוש שעות, מחזיר אותו למיטה, וככה נגמרים תשע שעות, אז כבר השיעור שלך עבר. שואל אותו רבנו הקדוש, מה?
אתה מאיר שלושה וכל אחד שלוש שעות. תאיר את אברהם שלוש שעות, אחרי 10 דקות תאיר את יצחק, גם הוא שלוש שעות, אחרי זה תאיר את יעקב, גם הוא שלוש שעות, אחרי זה תגמור את 12, תבוא לשיעור, לא הבנתי. מה הסיפור שלך? נצח חמה 5:30, מה, תאיר אותם 5:30, עד 12, אתה בכלל זה עבר השיעור. אומר, לא, הקדוש ברוך הוא לא מרשה להעיר, להעיר אותם ביחד. אומר, ולמה לא? למה לא מרשה להעיר אותם ביחד? כי אם הוא העיר אותם ביחד, והתפעלו שלושתם ביחד, מה יהיה? יבוא משיח צדקנו, והקדוש ברוך הוא לא רוצה שיבוא משיח. א' כל ששלושה מתפללים ביחד, יכולים להביא משיח. רבנו הקדוש פשוט נבהל מהדבר הזה, אמר לו, מה? שלושתם התפללו ביחד יביאו משיח, שואל אותו רבנו הקדוש, תגיד, יש בדור הזה מישהו שהוא כמו אברהם, יצחק ויעקב? אומר לו, כן, רבי חייא ובניו. אם אתה שולח לפני התיבה את רבי חייא ובניו, הם יכולים להביא את המשיח. מה אתה אומר? כן, רשם את זה לעצמו. יום אחד, אומרת הגמרא, היה תענית על עצירת גשמים, ורבנו הקדוש שלח את רבי חייא ושתי בניו משני צדדים. מה זה יש רבי חייא ושתי בניו? כמו משה רבינו מה? ביחד עם אהרון וחור, גם כאן הוא בשתי צדדים, שלח אותם לפני התיבה. אומרת הגמרא, רבי חייא ניגש, כיוון שאמר משיב, היה תענית על עצירת גשמים, כיוון שאמר משיב הרוח, התחילה הרוח לנשב. כיוון שאמרו ביחד מוריד הגשם, התחיל הגשם לרדת. כמה תפילות שעשו, כמה בקשות שעשו, לא עזר. רבי חייא ובניו ניגשו לפני התיבה, מיד סידרו את העניין. כך כתוב בגמרא, יפה מאוד. אומרת הגמרא, המשיכו הלאה להתפלל, כיוון שהגיעו למאה ונאמן אתה לחיות מתים, רגש על מה, העולם התחיל לראות, העולם התחיל לראות, תראה מה שנייה, איזה חגיגה נהיה. טוב, בקיצור, אמר הקדוש ברוך הוא בפמליה של מעלה, מי גילה רע זה לבניי? עוד רגע הם ימשיכו להגיד ונאמן אתה לחיות מתים, ויתחיל תחילת המתים, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיתחיל תחילת המתים. אמר הקדוש ברוך הוא, מי גילה את זה? אמר, גילה את זה, אליהו הנביא, גילה את זה לרבינו הקדוש. שלח הקדוש ברוך הוא מלאך בדמות דוב, כך כתוב בחז"ל, דובי אל קוראים לו, ובלבל להם את המחשבה, ועל זה שבלבל להם את המחשבה, זה חשב על בנאמן, זה חשב לאחיות, זה חשב למתים, הם כבר לא עשו דואט שלושה ביחד, ונעצר העניין הזה. עד כאן הדברים. טוב, רבותיי, אנחנו צריכים מלאך שיכניס אותנו לתפילה, הם צריכים מלאך שיוציא אותם מהתפילה. התפילה שלהם כל כך ממורכזת, שהתפילה הזאת היא תפילה מיוחדת מאוד. אז זה כוח התפילה שמספר את הגמרא שהיה אצל רבי חייא ובניו. רבותיי, ראש חודש זה הכוח של התפילה, זה מה שלמדנו כאן. אומרת הגמרא, זה הכוח שיש לנו בתפילה. אם ככה רבותיי, נוכל להבין מה שאמרנו. כותב לנו הארי הקדוש שהכוח התפילה של יום הפורים הוא כמו יום הכיפורים. פירוש דבר, יום הכיפורים הוא כמו פורים. אני רוצה לחבר בין שניהם בסייעת הדשמה ולעמוד על מנהג. ביום הכיפורים אנחנו מוצאים את הספרים, שמים אותם על ההיכל אצל בני עדות המזרח עם שלושה סומכים. אצל אחינו בני עדות אשכנז, החזן יורד לפני התיבה, זה לא על הבמה, הוא נמצא כאן, ליד המקום שהוא מתפלל, ושני אנשים מחזיקים שני ספרי תורה, שניים מחשובי העדה, מכניסים שני ספרי תורה משני הצדדים. שנגמר, הוא גומר כל נדרי, גמר ונסלח לכל הדעת בני ישראל, גומר, לוקח את ספרי התורה ועוברים, עושים סיבוב מהקצה של בית הכנסת עד הקצה השני. עושים סיבוב, סיבוב שלוקח, תלוי מהגודל של בית הכנסת, אם בית הכנסת הוא גדול. בדרך כלל, רבותיי, אם יש ספר תורה, הקהל בא לספר תורה, נכון? מוצאים ספר תורה מהאחל, אז כולם באים לספר תורה, נותנים לשיקה, זה המנהג, ככה נוהגים. כאן עוברים עם הספר תורה אל האנשים. עוברים אל האנשים לתת להם את הספר תורה. עדיין הוא מתחיל מפה, מוצאים את הספר, הולכים עד סוף בית המדרש, איפה שמצאים אנשים, לא אנשים באים לספר, אלא הולכים אליהם עם הספר. הולכים הם אליהם עם הספר, וכל אחד ניגש, נותן חיבוק לספר תורה, מבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא, אם הוא פגע משהו בספר התורה, מבקש סליחה, נושק לספר תורה, מתפלל, ובדרך אגב, כל הזמן אומרים, אור זרוע לצדיק ולישראל לב שמחה, אור זרוע לצדיק ולישראל לב שמחה, ומזכירים את הפסוק הזה, בגלל שהפסוק הזה, הראשי תיבות שלו, הוא ראשי תיבות עקיבא. אור זרוע לצדיק, הצופי תיבות שלו הוא עקיבא, ויוצא כפי תיבות שלו עקיבא, לכן מחזירים, כי יום הזיכרון של רבי עקיבא הוא יום הכיפורים. לכן מחזירים, גם היה שאלה של בעל האור זרוע, ששאל שאלה אם כותבים עקיבא, כותבים אותו עם עין או עם א', הוא לא ידע, יצא לו הפסוק הזה, אור זרוע לצדיק, קיבל תשובה בחלום, ואז הוא כתב עקיבא באלף, כמו, זה התשובה שהוא קיבל משמיים. יפה מאוד. שואל הספר, הלקח והליבוב, הוא אומר, מה זה העניין הזה?
שמוציאים ספר תורה אל האנשים. אין דבר כזה, אבל מתי אתה מוציא ספר תורה אל האנשים? הוא אומר, כל היום הכיפורים זה העבודה מעין מה שיש לך בפמליה של מעלה. אתה עושה פה דוגמאות, אתה עושה פה מעשים שהכל דוגמת פמליה של מעלה. מה יש בפמליה של מעלה? מה כתוב בחזל? דרשו השם בימצאו קראו ביותו קרוב. אומרת הגמרא בראש השנה, מה זאת אומרת דרשו השם בימצאו קראו ביותו קרוב? הגמרא מביאה שמנשה, לפני שהרג את הסבא שלו, הנביא ישעיהו בן אמוץ, אחד השאלות שהוא שאל אותו, מה זה דרשו השם בימצאו קראו ביותו קרוב? מה שמה שהוא קרוב? ופעם זה, והוא לא קרוב. ככה אתה אומר, עכשיו כדאי הוא קרוב. אתה אומר בפסוק, כי מי גוי גדול אשר לא אלוקים קרובים אליו, כי השם אלוקינו בכל קוראינו אליו. אז מה אתה אומר קרוב לא קרוב? הוא תמיד קרוב. אומר לו, נכון, הוא תמיד קרוב, אבל יש זמן שהוא עוד יותר קרוב. מתי זה? בעשרת ימי תשובה עוד יותר קרוב. מה הוא יותר קרוב? קדוש ברוך הוא עוזב את משכנו במרומים, ובא להיות איתנו 10 ימים בין ראש השנה ליום הכיפורים, נמצא איתנו ביחד. רבותיי, למדנו מכאן, אומר הספר הלקח והליבוב, שהקדוש ברוך הוא עוזב את מקום שכינתו במרום, ויורד להיות איתנו. איך אתה תראה שזה כך נעשה? אומר, בוא תראה, תשובה פשוטה מאוד. אתה לוקח את הספר תורה, והולך אל האנשים. הספר תורה הוא דמיון למה? לקדוש ברוך הוא, זה רחמנה, כוונה לספר תורה. אתה לוקח את ספר התורה, ואתה עובר ליד אנשים, אומר, הנה, אני בא אליך. אומר הקדוש ברוך הוא, אני עוזב את מקומי במרומים, ואני בא עד אליך קרוב כדי להיות איתך. תבין את המשמעות של יום הכיפורים. עזבתי את מקום משכני במרומים כדי להיות איתך ביחד. אתה מבין את הקרבת אלוקים שיש ביום הזה שנקרא יום הכיפורים? כדי להסביר לך עד כמה יום הכיפורים הוא יום גדול, אז מה עושים? באים אליך וניגשים עד ספר תורה. הנה הקדוש ברוך אומר, אני בא אליך. ולכן אומרת הגמרא במסכת יומא, שאחד מרבותינו היה לו עסק עם קצב אחד. אומרת הגמרא, מה הוא עשה? הוא הלך אליו להתפייס איתו. הלך אליו, הקצב אמר לו, לך מפה, אין לי עסקים איתך. שואלים כל המפרשים, רבי צלב בלזר ועוד, מה פתאום הוא הלך אליו? אם הקצב פגע בו, הקצב צריך לבוא אליו, למה הוא הלך איתו? הוא אומר, לא, להידבק במידותיו של הקדוש ברוך הוא, מה הוא רחום, אף אתה רחום. אם הוא רחום, גם אתה רחום, אז בבקשה, אותו תהליך. אמר, אם הקדוש ברוך הוא ממציא את עצמו אלינו, שנאמר דרשו השם ממצאו קרוב ביותו קרוב, אם הוא ממציא את עצמו אלינו, אז ודאי שאנחנו צריכים ללכת לבקש סליחה מהאנשים. אז דוגמת מה שנעשה בפמליה של מעלה אנחנו עושים. בתפילת נעילה, מתחילים תפילת נעילה בחזרה, פותחים את ההיכל, הוא פתוח עד שגומרים את התפילה. כל הנעילה, ההיכל פתוח. מה זה? מה פתאום פותחים את ההיכל? כל ההיכל פתוח כל הזמן. מה זה? מה מונח כאן? התשובה פשוטה מאוד. כמו שכאן נפתח, גם למעלה נפתח. איפה זה נפתח? יש שער בשמיים שנפתח בנעילה. שער מיוחד. בני עדות אשכנז אומרים את זה, ואני חושב שגם חלק מבני עדות המזרח אומרים את זה. פתח לנו שער בעת נעילת שער. כך כתוב, פתח לנו שער בעת נעילת שער. מה זה? פתח לנו שער בעת נעילת שער. תפתח את הדלת של הבנק כי אתה סוגר הבנק. למה אני סוגר הבנק? סוגר הבנק, כי נגמר הבנק. היה פתוח מ8:30 עד 1:30, הגעת ב1:30, 1:32, אתה דופק, אומר, תדח, יש לי צ'קים, אל תדע, יחזור לי הצ'קים, אומר. בבקשה, אתה רואה, מה? 1:31 ו-20 שניות. אומר, חלק דקה, תן לי כנס. אומר, אין שום דבר, סגור. סגור הדלת. אתה מבקש, פתח לנו שער בעת נעילת שער. איפה היית עד עכשיו? השער הזה פתוח כבר 10 ימים, דרשו השם ממסו, הוא מגיע ב4:30, אומר, לא, תפתח את הדלת של הבנק. הוא אומר, פתח את הדלת, כבר סגרתי אותה. אומר, תפתח כי סגרת. למה שנפתח? סגרתי כבר. פירוש הדבר, אבל יש שער שפתוח מאחורה. זה קוראים לזה בעברית VIP. שמעתם פעם מושג VIP? יש דלת אחורית. יש אנשים, יש להם חשבון בבנק, נקרא פלטינום פלוס, יש כזה משהו כזה, כרטיסים, נכון? יש בצבע דפוק, כסף כזה. זה מה שנקרא, עד 10,000 שקל לא בודקים. יש אחד שיש לו, מה שנקרא, גולד, אז זה עד 100,000 שקל. אחד יש לו פלטינום, זה אפילו 500,000, לא מתקשרים אליו לשאול. הוא מעביר ככה, הכל בסדר גמור, צ'ק צ'ק, הכל עובר. אלה שיש להם כאלה חשבונות, אלה לא באים ב1.5. הם באים ב2, אחרי סגור הבנק, באים מאחורה, המנהל מחכה לו, זה לא הפקיד שעומד בכניסה. הוא מתקשר למנהל, עושה לו SMS, אומר, אני בא, תפתח את הדלת. הוא פותח לו מאחורה, פתח לנו שער בעת נעילת שער, הוא פותח לו את זה. יפה מאוד. וזה הפתח לנו שער שנמצא בתפילת נעילה, סוגרים, זה שער שפותחים אותו פעם אחת בשנה. מתי? ביום כיפור בנעילה.
יום כיפור בנעילה נפתח השער הזה שנקרא פתח לנו שער בעת נעילת שער. רבותיי, מאיפה נולד השער הזה? מאיפה נולד השער הזה? אתם יודעים מאיפה נולד השער הזה? אני אגיד לכם. קראתי פעם באחד הפירושים, במחזור של יום הכיפורים, אצל בני עדות אשכנז אומרים בתפילת נעילה, אתה נותן יד לפושעים וימינך פשוטה לקבל שווים. כך מופיע בתפילת נעילה של אשכנזים. אצל ספרדים זה לא נמצא, אל תסתכלו עליי, חצי מכם לא מבינים על מה אני מדבר. אז אני אומר לכם, אני, זה טעות שלי, פעם אחת נתתי דרשה ולא ידעתי שאין את זה אצל בני עדות המזרח, והיה לי מזה, איך אומרים, פדיחה גדולה. אבל ברוך השם, עברנו את זה בשלום. מצלצל אליי איזה רב אחד מקריאת שלום בתל אביב, מקריאת שלום או שכונת הארגזים, אני כבר לא זוכר בתל אביב, היה, יום כיפור היה ביום ראשון בלילה. אצלהם בבית הכנסת יש סליחות עם אתרת כללות ואתרת ונדרים ושבועות וחרמים וקונמות, בקיצור חגיגה גדולה, כולל מלכות, יש כזה דבר שקוראים לו מלכות, בקיצור, הבית הכנסת מלא 1,000 איש, 1,000 איש מלא בית הכנסת, יודעים מה זה 1,000 איש, בן פורת יוסף, 1,000 איש. בקיצור, 1,000 איש, הרב קשר אליי כמה שבועות לפני יום כיפור, אומר, תשמע, אני צריך אותך דרשה בין 11 ל-12 בלילה, זה דרשה אחרונה שהם שומעים לפני כיפור, אני נותן דרשה לפני נעילה, אני צריך שתרעיד את הלבבות, אז מה זה להרעיד את הלבבות? שכולם, מה שנקרא, לנענע אותם. אמרת לו, כבוד הרב, אני לא יודע לנענע, אני יודע לתת דרשה, כתוב, אני לפני שאני מתחיל לדבר, אני אומר לאדם מערכי לב ומהשם מענה לשון, השם שפתי תפתח ופי יגידי לתך, כן ינענע, לא ינענע, הכל שלו. אני אף עולה אחרי דרשה, בסוף לא יוצא כלום, ולפעמים אני לא מכין, יוצא הכי טוב. זהו, זה אף אני לא אומר, הקדוש ברוך הוא זה שקובע. יפה מאוד. טוב, אני יודע שאתה יודע לצעוק חזק, תצעק חזק, טוב, בסדר כמובן. הבטחתי שאני אצעק במקסימום. הבאתי מחזור, ושם אצל בני עדות אשכנז יש קטע. אתה נותן יד לפושעים, וימינך פשוטה לקבל שווים. כך מופיע אצל בני עדות אשכנז. אני קורא את זה, יושבים שם 1,000 אנשים, אני לא רואה עד הסוף את הקדמה, אני רואה. אני רואה, אף אחד לא מזיז לשון. אין דבר כזה, שאתה אומר פסוק, ומכירים את הפסוק, כולם זזים. כולם זזים. אתה אומר פסוק ומכירים אותו, אנשים זזים. אתה אומר, פתחי לי. אתה כבר אתה רואה? אחד אומר אחותי, אחד אומר יונתי, אחד אומר עייתי, אחד אומר תמתי, אחד אומר... כל אחד אומר משהו, חנותי, כל אחד אומר משהו. אתה רואה משהו נגמר, הוא לא זוכר בדיוק מה, אבל הוא מזמזם. אתה אומר, פותח את ידיך, יש אפילו שמנשקים. בראשם. כל אחד, מה זה שלא? אתה אומר פסוק, אתה מקבל פידבק, אתה אומר משהו, אתה מקבל, אתה רואה משהו. זה בדוק, אני אומר לכם. דבר, אמר לי פעם רב, שיושב עם הפנים לקהל, הוא אמר, לפעמים זה יפה, הוא אומר, אתה רואה בשבת, אנשים מתפללים, ואתה רואה שמנשקים, תוך כדי התפילה הם מנשקים, כי האוטומט עובד, הוא אומר. תמיד תפילה. זה בפותח את ידיך, זה ביוצר אור ובורא חושר, כל אחד בעבודה שלו, אתם יודעים, החשמלאי עושה ביוצר אור וזה. טוב, בקיצור, כל אחד מנשק בזינת שלו, יפה מאוד. אז הוא אומר, זה אם אתה יושב בפנים לקהל, אנשים לא שמים לב, יום זה כל מה מנשקים, אז האוטומט, ברגע שאומרים את הפסוק, אז זה נכנס להם באוטומט. טוב, יפה מאוד. בקיצור, אני אומר פסוק, אף אחד לא מתיז, אני אומר, רבותיי, אני אחזור עוד פעם, אולי אתם לא קשובים או נמצאים בעימת יום הכיפורים. אתה נותן יד לפושעים וימינך פשוטה לקבל שווים. מכירים? 1,000 איש מסתכלים עליה כמו תרנגול בבני אדם, בכפרות. לא מבינים על מה אני מדבר בכלל. בקיצור, אומר, מה, אין את זה אצל ספרדים? קם אחד אומר, כבוד הרב, פושעים יש רק אצל האשכנזים. ככה אומרים. סידר לי את הערב. מאז... כל דבר שאני הולך לומר, אני בודק. יש אצל האשכנזים, אצל ספרדים, אצל הרב מזוז, בלדים שמים. לא פותח דבר בלי שאני נופל באיזה מקום. זה היה דרשה שלימדה אותי, מה שנקרא, פרק בדרך ארץ. טוב, בקיצור, אמר זה, אחרי שיש פושעים אצל האשכנזים, אני רוצה לספר לכם מה כתוב בפירוש שראיתי. חזקיה המלך, כולנו מכירים את הסיפור של חזקיה המלך, ברכות דף י' עמוד א'. חזקיה המלך חלה את החולי, שחזל אומרים שאף אחד לא חזר משם. בדרגת החולי שהוא היה, זה חולי שמה שנקרא one way ticket, אין חזרה. חזל בסוף ספר פרקי דרב לזר אומרים, שכמה פלאים היו בעולם, זה אחד הפלאים.
מה זה אחד הפלאים? אחד הפלאים היה שמה? חזקיה חלה את החולי שממנו הלך למות, וחזר בחזרה. ברוך השם, הצליח, חזר בחזרה. בא אליו הנביא ישעיהו בן אמוץ, אומר לו, צב לביתך, כי מת אתה ולא תחיה. אומר לו, מה זה לא תחיה? מה קרה? אומר לו, לא התחתנת. אומר לו, צב לביתך, כי מת אתה ולא תחיה, שאתה גמר. מה זה מת אתה ולא תחיה? בדרך כלל, מי שמת, הוא לא חי. מה זה מת אתה ולא תחיה? אומרים חז"ל, מת אתה ולא תחיה, מת אתה בעולם הזה, ולא תחיה בעולם הבא. מישהו אמר לי שבבחירות בבני ברק יש כן מצב כזה, שגם מתים באים להצביע. יש דבר כזה, אז אפשר למות וגם להצביע, יש מצב כזה. של מת אתה ותחיה, ככה מישהו אמר לי. פעם התירו לאבלים ללכת להצביע, בחירות לכנסת זה משמעותי, אז הם הלכו להצביע על פי היתר של הרב, על הבוקר סידרו להם שיבואו בשמונה בבוקר, לא יחכו בתור. איך שהם באו להצביע, אמר להם יושב ראש הקלפי, יש לכם דש מאבא, הוא כבר הצביע. ברוך השם. טוב. בקיצור, מה שנוגע אלינו. אומר לו, צב לביתך, כי מת אתה ולא תחיה. אומר, מה קרה? אומר לו, כי לא התחתנת. אומר, לא התחתנתי. מה אתה חושב שלא רציתי להתחתן? אני לא מורכב שידור. לא התחתנתי, כי ראיתי ברוך החודש, שיצא מני בנים לא טובים. אומר לו, מה זה העסק שלך? בעדי כבשי רחמנה, למה לך? מה אתה נכנס לחשבונות שמיים? אתה מצווה להתחתן, מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שיוצאים, מה זה נוגע אליך? אומר, ככה? תן לי את הבת שלך. אומר, למה שניתן לך את הבת שלי? לא רוצה בת אלמנה. לא רוצה בת אלמנה, לא ניתן לך את הבת שלי. אומר לו, בן אמוץ, קלה נבואתך בצא, תצא מפה. שכך מקובלני מבית אבי אבא, אפילו חרב חדה, מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים, שנאמר, הני קטלני, לא יחל. אפילו בשעת מוות, לא, להפסיק להתפלל. מיד אומרת הגמרא, יהודה מות בן צבא יסף, חזקיה פנה ולקיר והתפלל. מה זה, מה אכפת לכם, הוא התפלל לקיר או בסלון, מה זה משנה? אומרת הגמרא, שהתפלל מקירות ליבו. ואמר, ריבונו של עולם, זכור נא, את אשר התהלכתי לפניך באמת ובתמים, והטוב בעיניך עשיתי. שואלת הגמרא, מה זה והטוב בעיניך עשיתי, ששמחתי גאולה לתפילה. מה זה קשור לעניין, לא משנה כרגע. מיד אמר לקדוש ברוך הוא, אני מקבל את התפילה שלך, ואני אוסיף לך על החיים שלך 15 שנה. למה? כדי שתוכל להתחתן ולהעמיד ילדים. הוא בא לנביא ישעיהו בן אמוץ, אומר, קיבלתי הערכה של 15 שנה. אתה נותן את הבת שלך? כן. בבקשה, קח את הבת. נתן לו את הבת, והתחתנו. נולדו להם שתי ילדים, רב שקה ומנשה. מנשה היה הבכור, רב שקה היה שני. יפה מאוד. מנשה, חזקיה מת, אחרי 15 שנות נישואים הוא נפטר, נותר רק ילד אחד. רב שקה נפטר צעיר, מנשה נשאר. היה בן 14 כשאבא שלו נפטר. מנשה הרשיע מאוד. בלי עכשיו לדבר הרבה, מנשה העמיד צלם בהיכל ועל ארבעה פרצופים, ואמר לקדוש ברוך הוא, בכל כיוון שתסתכל אתה תראה את האלוהים שלי. היו אנשים סחבו אותו מתוך המסגריה. מסגריה, סחבו אותו מהמסגריה. 1,000 אנשים גררו אותו, לא היה מנופי אבי, 1,000 אנשים גררו אותו מהמסגריה לבית המקדש. בסוף היום היה שוחט את כל 1,000 אנשים. שוחט אותם לפסל הזה. אומרים, סחבו אותך, מגיע להם שתודה רבה, אנחנו נשחוט אותם לכבוד הפסל, ושחט את כולם. את כל ירושלים מילא מנשה דם מפה לפה. כולל את הסבא שלו, הנביא ישעיהו בן אמוץ, הוא רצח, כמו שמביאה הגמרא, ביבמות ממתת עמוד ב'. רבותיי, זה מנשה. אומר חזקיה המלך, אני אלך להביא אותו לעולם, אחד שבגללו נחרב הבית, צלם בהיכל. בית ראשון חרב, עבודה זרה, גילוי רשפות דמים, מי זה? מנשה, זה עבוד דזורי, זה מנשה. אני הולך להתחתן להביא אותו לעולם? לא מוכן. אמר לו, אל תעשה חשבונות, מה שהקדוש ברוך הוא רוצה יוציא. יוציא, אמר לו, בבקשה. יצא מנשה, רבותיי. מנשה גדל והרשיע, כמו שכולם יודעים, מה שהגמרא מביאה בסנהדרין, מה שירושלמי מביא בסנהדרין, מה שהמדרש מביא בדברים רבה, מה שעשה מנשה, אלוקים יצילנו. יום אחד, מלכי בבל תפסו את מנשה ולקחו אותו לבבל. החליטו להוציא אותו להורג, אבל לא להורג בעירייה, זה משהו בומבסטי. לא תליה בכיכר העיר. הם החליטו לעשות דבר ייחודי לאנשי בבל. מה יעשו? העבירו יורה, יורה זה נקרא גיגית, עם מים, שמו מלמטה אש, והתחילו לבשל אותו. יהיה מנשה מתבשל בתוך גיגית. רעיון חמוד, לא? 200,000 איש יושבים שם, מסתכלים, מנשה בתוך גיגית, עד פה, רואים את הראש לו בחוץ, למטה ברנרים עובדים מלמטה, שורפים מלמטה, מנשה יושב בפנים, בהתחלה זה נחמד, מים חממים כאלה ברגל, חמוד ככה, לא? נחמד. הוא מרגיש זה חם, אז מה הוא עושה? מערבב את המים עם הרגל, עושה ככה.
מערבב עושה פעם רגל ימין, פעם שמאל, וככה מסדר את המים שלא יהיה לו חם. אבל כמה מה אתה יכול לערבב? כמה אתה יכול לערבב? זה מתחיל להתחמם יותר חזק. אז אתה עושה עם שני רגליים, כדי שיתפזר יותר חזק. יופי, בראבו, יותר חזק, יתפזר, בראבו. זה מתחיל להתבשל. בעוד רבע שעה, הכל בוער, ואז מה? הוא פשוט יורדים מנו חתיכות, כמו לעבדיה, לא רוצה להגיד מה שמתבשל בסיר. אתם יודעים מה שמתבשל בסיר, נכון? יפה מאוד, כך הולך להתבשל. מנשה הבין שהוא הולך לסיים. מדובר בחצי שעה האחרונה של החיים שלו. מה הוא עשה? הוא פנה לכל העבודות זרות שהוא עבד אותן. ואמר, בבקשה, אתם תבקשה, אני נתתי לכם את כל מה שאתם צריכים, שמתי אתכם בהיכל, תבואו לעזרתי. אף אחד לא בא לעזור לו. אף אחד לא. הוא הבין שנגמר הסיפור, עבוד אזור את זאב אל הוולים, פתאום הוא נזכר שאבא שלו, אבא שלו, הנביא, חזקיה המלך, כשלקח אותו לחדר, שם אותו על הכתפיים. סתם, שנלמד איך מלך לוקח את הבן שלו לחדר, על כתפיים. הוא לא נותן לו ילקוט, הוא אומר לו, אודרוב. הוא לוקח אותו לחדר, על כתפיים. ומה הוא משנה לו בדרך? מנשקת, תזכור את הפסוק. בצר לך, ומצאוך כל הצרות האלה, ושבת עד השם אלוקיך. בצר לך, אם יהיה לך צרות. ואתה תרגיש שהדרך עמודה, תדע שאין שום דבר כזה עבוד. בצר לך, ומצאוך כל הצרות האלה, ושבת עד השם אלוקיך. תחזור בתשובה, הוא יקבל אותך. הוא מרים יעניים לקדוש ברוך הוא, אומר, בנו של עולם, אבא אמר לי את זה. הגעתי למצב הזה. בצר לי. עבדתי עבודה זרה. שחטתי אלפי אנשים. כולל את הסבא שלי. אם זה נכון שאתה מקבל אותי בתשובה, אתה מבין שאתה אלוקים תציל אותי. ואם לא, אז בין כל הפיל שווין. אם לא, אתה וכל עבודה זרה אותו דבר. מה עשו מלאכי השרת? הוא אומר, אתה סתמו את כל ה-12 שערים של תפילה. 12 שערים יש בתפילה בשמיים. לכל שבט יש שער בפני עצמו. כל אחד והנוסח שלו על כל הם שערים בשמיים. סגרו! אמר הקדוש ברוך הוא, מה? בן אדם רוצה לחזור בתשובה, אני לא אקבל אותו? מה עשה? חתר לו חתירה מתחת כיסא הכבוד וקיבל אותו בתשובה. חתר לו חתירה מלמטה, מה שנקרא, מתחת כיסא הכבוד, מנהרה. מנהרה מתחת כיסא הכבוד, ומשך את חזקי, משך את מנשה למעלה. זהו שנאמר, אתה נותן יד לפושעים. מי זה הפושע? מנשה. הקדוש ברוך הוא חתר לו חתירה מתחת כיסא הכבוד ופתח לו את היד. פתח לנו שער בעת נעילת שער. מה זה, איזה שער? על מה מדובר? איזה שער? זה השער הזה. שפתוח בתפילת נעילה פעם אחת בשנה, 3 שעות, מ-4:30 עד 7. זה מה שפתוח. 4:30 מתחילים נעילה, 4:45, השמש בראשי הערים, 4:45, עד 7:15, 2:30 פתוח השער הזה. רבותיי, אומרים המפרשים, יום הפורים, גדול, המעלה של יום הפורים הוא גדול יותר מיום הכיפורים. למה? מה זאת ההנחה הזאת שנפסקה בשולחן ערוך? כל הפושט יד נותנים לו? מה זה? למה כל הפושט יד נותנים לו? בא אליך מישהו ביום חול, מה אתה אומר? סליחה, יש לי משפחה, אני אומר, בבקשה, יש לך מכתב? תראה לי את המכתב של הרב, בבקשה. תראה לי את המכתב של הרב. אין לך מכתב של הרב, לא מאמין לך. אבל אתה מאמין לו, אתה נותן לו שקל. אתה רוצה לתת לו משהו יותר מסורתי? בבקשה, תראה לי באמת שמישהו שמאשר את זה. יפה מאוד. פורים, אומרים חז"ל, כל הפושט יד, לא משנה לך, הוא נראה לך טייקון. עם עניבה ככה, משובצת, עם מרצדס בחוץ. מה אכפת לך מה הוא עם מרצדס? תן לו מה שהוא רוצה. למה? מה זה ההנהגה הזאת? מה זה ההנהגה הזאת שכל הפושט יד נותנים לו? אומרים המפרשים, ביום הפורים תדע לך שהשערים פתוחים מתחילת הפורים ועד סופו יומיים. 50 שעות של פתיחת שער למעלה מעין תפילת נעילה. ושכותב לנו הארי הקדוש שיום הפורים מעלתו גדולה יותר מיום הכיפורים. ומה מעלתו גדולה יותר מיום הכיפורים? כי ביום הכיפורים יש לך שער שפתוח רק בתפילת נעילה. בפורים הוא פתוח הכל. מאיפה אתה רואה? כמו שאמרנו שמה כותב הלקח והליבוב, שאתה הולך עם הספר תורה אל האנשים. למה אתה הולך עם הספר תורה? להראות שמה? שהקדוש ברוך הוא מגיע אליך. אם אתה רוצה להראות שהקדוש ברוך הוא מגיע אליך, אתה רוצה להראות, הנה, באתי עד אליך. דרשו השם בהימצאו, קראו באותו קרוב. על אותו מטבע, אמרו לו, תשמע, כל הפושט יד נותנים לו. מה זה כל הפושט יד נותנים לו? איזה מין הלכה זאת? אתה נותן יד, אותו יד שאתה מדבר עליה, במה? בתפילת נעילה שפתוח השער? אותו יד של כל הפושט יד, נויסטים לו, זה יש לך ביום כיפור לכל אחד ואחד מאיתנו,
בשעה הזאת של תפילת של יום הפורים, מהתחלה ועד הסוף, אנחנו ברוך השם כבר כמה שעות מתחילת היום הזה, בשעה 7 נכנס, עכשיו כבר עוד מעט 1 בלילה, ברוך השם אנחנו כבר 6 שעות מתחילת היום, מה נשאר לנו? מה נשאר לנו? נשאר לנו, ברוך השם, עוד כמה שעות מתחילה כבר הנצח חמה, ב-5 ורבע כבר מתחילים להתפלל שחרי, וזהו, כבר 7 בערב, עכשיו 7 בבוקר, נגמר 7 בערב, נגמר. מי לא ינצל את היום הזה? שיש לך, אם אני מצילת נעילה, מישהו עכשיו היה אומר, אני אתעסק, כמובן, צריכים ללכת משלוחי מנות, צריכים לעשות מתנות לאביונים, צריכים לעשות סעודה, הכל נכון. אבל יש לך לילה, טוב מה את גומרת פה, בלחד בלילה, מה אתה עושה את 5 בבוקר? מה אתה עושה את 5 בבוקר? הולך לישון? ביום כיפור אתה הולך לישון? יום כיפור, אתה יכול להשיג עכשיו מה שאתה רוצה. אתה יכול להשיג מה שאתה רוצה. אם היית היום מכניסים אותך לאוצר המלך, היית אומר, שמע, אני עייף, אני ארוג. איך אומרים? אני שפוך. הוא אומר, בוא, אבל מיום שלישי תהיה שפוך באיזה צורה שאתה רוצה. היום, בבקשה, אל תפספס. יש לך עכשיו 4 שעות עד הנצח חמה. מה אתה הולך לעשות עכשיו? לישון? זה היום בשביל לישון? ישנת ברוך השם בשבת. יש עוד חורים במזרון מה שישנת. תנצל את 4.5 שעות האלה. תקום בבקשה, תיקח את הספר תהילים, היום יום עד דוד המלך, זה היום של דוד, מוצאי שבת, תעודה רביעית, זה היום שלו. קח את ספר תהילים שלו, תקרא אותו מההתחלה ועד הסוף. זכותו של דוד המלך, דוד המלך ביקש מהקדוש ברוך הוא. זוכרני השם ברצון עמך, פוקדני בישועתך, בבקשה, תזכור אותי. למה? כי כל הנס של פורים היה בגלל שדוד המלך לא הרג את שיבי בן גיירו, ועל ידי זה נולדו מי? מרדכי ואסתר. אומר דוד המלך, תזכור אותי. אמר הקדוש ברוך הוא, אני זוכר אותך. על ההתחלה אני זוכר אותך. איפה אני זוכר אותך? איש יהודי היה בשושן הבירה. מה זה איש יהודי? משבט יהודה, זה דוד המלך שבא מיהודה. וחוץ מזה, כתוב, בקום עלינו אודום, כתוב בספרים אודום, ראשי תיבות, אלה שגרמו להצלה של פורים. מי גרם להצלה של פורים? אדם. ומי זה? האלף זה אסתר, הדלת זה דוד, המם זה מרדכי. זה הזכות הזאת בקום עלינו אודום. זה היסוד שיש לנו בפורים, הזכות של דוד המלך. לקחת את ספר התהילים ולדעת מה שכותב הקו הישר, לומר את המזמור חב"ד, למנצח על הילד השחר שאמרה אסתר המלכה לפני שנכנסה לבית הצלמים. זה מה שהיא אמרה. למנצח על הילד השחר מזמור לדוד. זה המזמור לדוד, זה המזמור שהיא אמרה. כלי, כלי, למה זפתני רחוק משועתי דברי שאגתי. רבותיי, כל אחד מאיתנו יש לו לפעמים דקות, ימים, מצבים שהוא מרגיש כלי, כלי, למה זפתני. אחד מרגיש שזפתני בשידוחים, ואחד מרגיש שזפתני בפרנסה, ואחד מרגיש שזפתני בבריאות, אחד מרגיש שזפתני בחינוך ילדים, אחד מרגיש שזפתני כי הוא לא התחתן, אחד מרגיש שזפתני כי הוא כן התחתן, כל אחד והצרות שלו, ברוך השם, בסייעתא דשמיא. מגיע היום שכל אחד ואחד, כל הפוישת יד נויסים לוי. בסוף המלך יושיט את שרבית הזהב למי שהוא רוצה, למי שיכול לקרוע, מי שיכול להיכנס, רבותיי, אל תגיד, אני אבוד, אני הגעתי ואני מלא חטאים, כמו, אדוני, אם מנשה, הקדוש ברוך הוא חתר לו חתירה מלמטה, אף אחד לא הגיע למדרגה של מנשה. אין אחד פה בעולם, אין אחד שהגיע למדרגה של מנשה. רבותיי, מה אנחנו יכולים להשיג ביום היום הזה? יומו של דוד המלך, דוד מלכה משיחה, לבקש מהקדוש ברוך הוא לא צריך הרבה, לבקש ממנו בקשה אחת, ריבונו של עולם, שלח לנו את משיח צדקנו. מה אנחנו צריכים? לא צריכים יותר מזה. שישלח לנו את משיח צדקנו, זה מה שאנחנו רוצים. ישלח לנו את המשיח, יהיה בעזרת השם בריאות ופרנסה, ונחת ושלום בית, ולא יחסר לאף אחד שום דבר, זה מה שצריך. כמו שאמר מקודם הרב, יש לנו חיזבאללה מימין וטרללה מסתול, ויש לנו מפה ורנטיסי ורסיסי והוא ופה ושם, כולם ביחד, כתוב בחז"ל בפרקי דרב לזר מופיע, פרק ממחת, אותו דבר בדעס קני בעל התויספס. כתוב שהקדוש ברוך הוא עשה שימוש בזרת, כך כתוב, הראה לנויח איך לעשות את התיבה, שנאמר וזה אשר תעשה אותה. בקימיצו, כתוב בחז"ל, היכה הקדוש ברוך הוא את המצרים במצרים, שנאמר אצבע אלוקים. בעמו, אומרים חז"ל, היכה הכתב הקדוש ברוך הוא את התורה, שנאמר כתובים באצבע אלוקים. באצבע, הראה הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו את קידוש החודש, שנאמר החודש הזה לכם ראש חודשים. באגודל, מה עשה הקדוש ברוך הוא? הראה למוישה מחצית השקל, שנאמר זה ייתנו. ובכל היד, שואלים חז"ל, ומה יהיה עם כל היד? אומר זה עדיין לא היה בשימוש. זה הקדוש ברוך הוא מחכה. מה? אומר הפרקת רב לזר, מכה אחת הוא יכניס, יגמור גם את ישמעאל וגם את אדום. לא יהיה חלקים חלקים. בפלוק אחד,
הקדוש ברוך הוא גומר גם את ישמעאל, גם את אדום. מי? איך קוראים לו? זה שם, במערה למטה, איך קוראים לו שם? מוחמד דף ויחיה סינואר, והוא, וכל מה שאתה רוצה, לא מכיר את השמות שלהם. ורדואן בשמה, ופוטין, וחוטין, והטוטים והחוטים, כולם ביחד. מכה אחת שהקדוש ברוך הוא מכניס, מכה אחת, לא צריך יותר. מכה אחת, לא צריך הרבה פעולות. הוא אמר, 75,000 היו בשושן הבירה. ברוך השם, מסייעתא דשמיא. הקדוש ברוך הוא יכול להכניס מכות כירורגיות, הוא לא צריך להביא כל כך הרבה להרוג. פה חוטין אחד, טוטין אחד, פוטין אחד, חנטיסי, ראיסי, ברוך השם, והקדוש ברוך הוא מסדר את זה, בטיפולים כירורגיים עדינים, ברוך השם. הקדוש ברוך הוא יודע לחסל את כולם, ויהיה פה שקט, יהיה ליהודים, רבותיי, ונהפוכו. לא בעיה לייצר ונהפוכו, אם יצליחו לייצר את זה בפורים, כל אחד יכול לייצר נהפוכו בדברים הפרטיים שלו. זה שבן אדם חולה, זה לא דבר שקבוע, נגזר וחזרה. הכל אפשר להפוך. אחד אומר, אני כבר תקוע, אני בן 38, אין ציכוי. אמרת, למה, מה קרה? 38, אין בחורות, בנות 28, מה קרה? מה הלחץ הגדול? הוא כבר התפלל 10 פעמים, זה לא עזר. מה קרה? תתפלל עוד פעם. תישאר ער בלילה, ישנת בשבת, ברוך השם, רואים עליך נפיחות על העיניים, שישנת רזרבה, אתה יכול עד אחרי שושן פורים להיות ער, ברוך השם. אז מה הסיפור? תקרא את השמיים, 49 שעות, תראה שירוץ אחריך שידוכים. אתה צריך לעמוד בתור, לראות את מי אתה בוחר, בעזרת השם. זה הכוח שיש לנו בפורים, חינוך ילדים, פרנסה, כל מה שצריכים. בפרט ובכלל, א' כל ידביר עודבינו תחתינו, בעזרת השם, אחד, ושתיים, השלחנו לקדוש ברוך הוא בעזרת השם השנה, את משיח צדקנו, ונזכה לאכול מן הצבחים ונפתחים ויצמידו שיבונה במהרו ביומנו, שם נזכה לגאולה השלימו במהרו ביומנו, אמן. רבי חנה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא.